רגע. שמה שאתה אומר, שבעצם הדור של, אתה לא נחשב דור תש"ח. איך, איך, איך אתה מגדיר את הדור שלך? קדם תש"ח. קדם תש"ח. כן, קדם תש"ח. כי אתם... אני האחרון מהדור של פעילי המערכת הביטחון וההגנה, שמילא תפקיד מרכזי בתחומים האלה, בעיקר בהגנה. ואם אני רוצה לעשות מה שנקרא באנגלית ארקינג, כן, בין גשת. הדור שלך לדור שלי, גשר, כן. גשר כזה, איזה מורה, דבר חשוב, מהם הדברים החשובים שצריך לקחת מהדור שלך? יש את דור תש"ח, אבל הדור שלך, הדור שלפניו, כי הדור הזה שלך, זה הדור שהמאורעות... זה הדור המעצב, הדור המכונן, המעצב, של הדימוי ושל הערכים ושל החזון שהפינו אותו ושהוריש לדור תש"ח. ולגבי הזכויות על הארץ, איך, כי בדור שלך, אני לא חושב שהיו אנשים שלא חשבו שיש לנו זכות על הארץ הזו. זה נכון? כן. זה היה טבוע עמוק מאוד בתפיסה שלהם, בתחושה שלהם. אז בספרך אתה כותב, מתי אתה חושב שאתה מכיר בכל 100 שנות חייך? הנקודה הזאת בהיסטוריה שבו מתפתח השיח הזה של מה שנקרא היום היסטוריונים החדשים, איפה הנקודה ולמה אתה חושב שזה קרה? אני חושב שקו השבר שהוליד את ההיסטוריונים החדשים היה אחרי מלחמת העצמאות. השורשים של התופעה הזו נטועים מה, לפי הרחתי, בנטייה שאולי אופיינית למנטליות היהודית, להאשמה עצמית על מעשים קלוקלים, קלוקלים או גרימת עוול מוצדקים ולא מוצדקים. הטרגדיה של הערבים תושבי הארץ שקוראים פלסטינאים חוללה תהליך אצל בקרב קבוצה מסוימת שדגלה בהזדהות עם ערכים ושאיפות אוניברסליות יותר מאשר לאומיות. אחת הדוגמאות לזה הייתה הנטייה של ישראלים לא מעטים ל-
להתגייס לבריגדות הבינלאומיות בספרד, אף כי בהירוש שני ובהסברה ובמאמץ הסברה של מנהיגי היישוב, רק חלק קטן מימש את השפרה הזו. יש לזכור גם שהמפלגה הקומוניסטית הישראלית, שנוסדה עוד הרבה לפני מלחמת עצמות בשנות ה-20, הייתה מורכבת על טהרת, כמעט על טהרת יהודים, היהודים. וגם היא התבססה על ניכור והתעלמות מהייעוד. של היישוב היהודי בארץ כחלוץ של העם היהודי, שעצם קיומו היה מושתת על החזון של העלאת הפזורים היהודים מארצות הגולה והפיכתם לעם יוצר. הם הקומוניסטים הצדיקו את קיומם ואת פרישתם מהמוסדות של היישוב היהודי בכך שהאמינו, שאפו והאמינו שהגאולה כביכול של העם היהודי תהיה חלק ממהפכה החברתית. חלק ממהפכה חברתית של עמי העולם. זהו. כן. אז אתה מקשר את זה גם ל... כי הנושא הזה של... אתה גדלת כאן בארץ. אני נולדתי בארץ. נולדת בארץ. אבל העניין הזה שבתוך העם היהודי
היו את העשירים, היו את הגבירים, אני לא מדבר על רוטשילד, אני לא מדבר על אולי באמת זה בקצה, זה בפסגה, ויש את היהודים שבאו מהשטטלים והדתיים, והנושא הזה של הבדלי המעמדות בתוך העם היהודי, ולא מעט יהודים הם בין המובילים של התפתחות הקומוניזם בעולם, גם הקיבוץ זאת המצאה, אפשר להגיד, יהודית ישראלית. זאת אומרת אתה מקשר את הנושא הזה של בין התפיסות החברתיות לעניין הזה של הסתכלות אחרת על ההיסטוריה? אני מעריך שהמפלגה הקומוניסטית הישראלית הייתה הגרעין, או יותר נכון, המבשרת של ההיסטוריונים, של תופעת ההיסטוריונים החדשים. מה אתה אומר? זה מאוד מעניין, זה מאוד מעניין. מפני שהמוטיב שלהם לספר נרטיב אחר, המניע שלהם לספר נרטיב אחר, הוא כדי למשוך את הקרקע מתחת לזכות הקיום שלנו, או כדי לתת זכות לעמים אחרים כחלק מהאוניברסליזם הזה. בתופעה הזו של הניסיונים חדשים יש לא מעט כפירה בעלת אופי של איפכא מסתברא, שנובעת בוקר טוב. שלום. שלום. מה שלומך? תודה, בסדר. כן, יופי. שנובעת בגאולה עולמית. גם התנועה של הבונד בפולין וברוסיה, לא רק בפולין, ינקה ממקורות דומים לאלה של ההיסטוריונים החדשים, הישראלים. כן. והבון זה מה, הם היו לא ציונים. כן. אני רק לחבור את הפרק שהוא כותב. הם היו לא רק לא ציונים, הם מלחמו בציונות. כן. שאלתי אותו בהסתכלות של הגיל שלו, בדור שלו, איפה הוא רואה את הנקודה שבה התחילה התופעה הזאת שנקראת היסטוריונים ציונים. הוא מחבר את זה... היסטוריונים חדשים. הוא מחבר את זה לקומוניזם. לבון. כן, תראה, אתה יכול באמת להגיד, אתה יכול באמת להגיד שההיסטוריונים החדשים באידיאולוגיה שלהם שייכים לאותו מחנה שהוא אנטי-ציוני. מאוד מעניין, כן. למרות שהיום לא קוראים לזה בונד כבר, כי בונד כבר לא קיים. כן, בסדר. תודה. הם למעשה הממשיכים של מפלגה הקומוניסטית הישראלית. כן, קומוניסטית. היישובית. כן. סמי שואל אם אתה רוצה צ'יי מסאלה הודי. כן. אז תגיד לו כן. כן.
אני רוצה שי. אני נזכרתי בשמות רבים. או, מצוין. שהתקשיתי מאוד. אנחנו כרגיל מתחילים. כן. רטרוסקופיה, אנחנו ממשיכים.